היי לכולם, כאן יערה פרץ, אני משדרת מגלזגו הקרה. על הקשר בין תעשיית הנשק למשבר האקלים, הפגנה שהשתתפתי בה התמקדה באחריות של חברת BAE, שזאת חברת הנשק הגדולה ביותר בבריטניה, היא מרוויחה 19 מיליארד פאונד בשנה, זה סכום פסיכי. מלחמות יוצרות הרס, מכריחות קהילות לעזוב את הבתים שלהם ולהגר למדינות אחרות, משהו שנקרא displacement. BAE מוכרת נשק לסודן, אוסטרליה, ארצות הברית וגם לישראל. עד כאן מהיום בגלזגו.